ברוך הבא. מה? הגעתי לגן עדן? כמעט. זו העמדת ביקורת, נסתכל לך בתיק ונראה. אני רואה פה שבסרטונים של מסעדות לא כשרות כתבת בתגובות לא כשר, לא טעים. נכון. מי ביקש ממך? מה? מי ביקש ממך לכתוב את זה? לא יודע, רציתי שכולם ידעו את זה. אתה אכלת שם? לא, חס ושלום. אז מה אכפת לך? אני גם רואה שעל פוסטים של זוגות חד מיניים כתבת בתגובות גועל נפש. נכון. למה? כי זה מגעיל, אפילו בתורה כתוב שאסור משכב זכר. לא הבנתי, הם העלו פוסט של משכב זכר? לא, אתה יודע, הם הראו לכל העולם את החתונה שלהם, למה אני צריך לראות את זה? הבנתי. מה זה? אתה והחברים שלך שרפתם פיצריה? כן, הם היו פתוחים בשבת, ידעתי שאני אקבל על זה מלא נקודות. רפי! כן! אתה זוכר את הקבוצה הזאת שהגיעו לפה אחרי שהם שרפו עסקים של יהודים? וואו, זה היה מזמן. מתי זה היה? משהו כמו 80-90 שנה. טוב, עוזי, תסגור את השער בבקשה. לא, רגע, אבל שידחתי 3 זוגות.